כאשר יש דרישה לבדיקת מידות בדיוק גבוה והטולרנס הדרוש הוא מאות מילימטר, אופציה אפשרית היא בדיקה באמצעות מערכת אופטית. חלקים בגודל של עד 110 מילימטר עד 110 מילימטר ניתן לבדוק בדיוק מדידה עם חזרתיות של 2 או 3 מיקרון. שלום, אני רוצה להציג בפניכם צורך שקיים מן הסתם בתעשייה. זה בדיקה של חלקים שעברו עיבוד שבבי בצורה מאוד מדויקת. בדיקה אופטית מתבצעת באמצעות מערכות מדויקות. לדוגמה, החלק שאנחנו ראינו קודם נמדד כאן, ואפשר לראות את דיוק המדידה על מיקרונים. ההתנדדות היא במיקרון. הבדיקה מתבצעת באמצעות עדשות ייעודיות ותאורה מתאימה. המורכבות מתחילה שיש לבדוק יותר ממידה אחת בשתי מישורים. לצורך העניין, במקרה שלנו, יש לנו היקף ויש לנו פה חתך. את החריטה הנוספת צריך גם למדוד. לצורך העניין, אפשר לשים את זה על מערכת מסתובבת. אפשרות אחת. האפשרות שנייה זה להתקין את מערכת המדידה על זרוע רובוטית שהיא תסובב. אנחנו רואים כאן את החלק מותקן על מקשור סטטי. כשמערכת המדידה תסתובב, נכון לעכשיו המדידה נראית ככה, שהמידה היא 9.518. נסובב את המערכת מדידה למקום החדש ונראה את המדידה. המדידה עכשיו מודדת את החלק הצר. קיבלנו באמצעות תנועה של הזרוע שתי מדידות. כמובן מערכת הבקרה תדע לעשות הפרדה מי נמדד באיזה זמן. אם אמרנו שאפשר לסובב, אז אין יתרון גדול לרובוט. אבל מה יקרה אם יש לנו מישור מדידה שהוא לא במישור XY, אלא הוא בזווית, כמו זה? יפה, זה אפשר לעשות עם רובוט בלבד. והמדידה תיראה כך. המערכות שאני אציע הן כמובן עם רובוט פנוק, ציוד מדידה של חברת קיינס, שלמעשה יש להם את היכולת לספק את הדיוק הדרוש של המיקרונים. הבקרה היא באמצעות בקרי אלן ברדלי, והפרויקטים יהיו משולבים עם איסוף מידע והעברת מידע בין הבקר של המצלמה למערכת משתמש, ל-HMI ולכל הצרכים של הלקוח. בעיקרון פרויקט טרנקי. אשמח לתת מידע נוסף לגבי מערכות מסוג זה. אנא פנו אליי לנייד שמופיע על הסרטון ואעביר לכם כל מידע דרוש. תודה ולהתראות.